איתנו עורך הדין ליאור אפשטיין, פרקליטו של הרופא. שלום, עורך דין אפשטיין. בוקר טוב, עטילה. אז פרופסור אריה לוין חשוד שהוא בעצם הפר את הכלל הבסיסי והראשוני שבין מטופל לבין, או מטופלת במקרה הזה, לבין מטפל. מה אתם אומרים? מה אתם אומרים על כתב האישום הזה, על החשדות האלה? אני מנסה לחשוב על השאלה שלך. אני חושב שכל מקרה של אונס או של פגיעה מינית היא הפרה של כל אמון ושל כל אמונה. בטח כשאתה מייחס לאדם עבירה של אונס במרמה. לא, אבל לא בכל מקרה יש רופא שבו ניתן, צריך לתת אמון מוחלט כשאני מתפשט מולו או whatever. זה לא קורה כל יום. אבל אני מחמיר את מה שאמרת, אתה צודק עוד יותר. אמרתי, בכלל זה הפרה של אמון, כי הרי אתה מייצר את העבירות האלה על בסיס איזושהי היכרות או על איזשהו מפגש. וכאשר האמון שמופר הוא אמון עצום, נדמה לי שרופא הוא האמון הגבוה ביותר שאנחנו יכולים לתאר לעצמנו. אז זה עוד יותר עצום. זה, זה, זה כלל ברור, זה כלל תרבותי שאנחנו מבינים אותו. מה ששנינו לא יודעים, ולא המשטרה יודעת, זה האם יש כוח בגרסתו להגיד, שאומרת בצורה מאוד פשוטה, ואתה פשוט הצבת את זה. היא אומרת, אני לא הפרתי את האמון. הפעולה שעשיתי הייתה לכבודה, פעולה רפואית, על מנת לרפא. אנחנו, האם אנחנו בשלב שאנחנו יכולים להכריע את הדיון כרגע? אני סנגור, סחרו אותי, אז אתה מניח מה אני חושב. אבל אנחנו כחברה צריכים להבין שאנחנו בנקודת שיווי משקל. אבל מה טוען פרופסור אריה לוין? הרי אתה הסנגור שלו, כפי שאתה אומר, וסחרו אותך כדי להגן עליו. מה הוא אומר? הוא אומר הרי יש פה שני מישורים של חקירה. יש חקירה אחת לעבירת האונס הנוראה, יש חקירה אחת לטענה להתרועעות או לקרבה, למטופלות, חיבוקים, מה שאנחנו קוראים לו הטרדה מינית. אז קודם כל בוא נפריד בשיחה את שני המישורים העובדתיים. לעניין עבירת האונס, הוא מתעקש ומצביע, והדברים עלו פעמים קודמות, וזו שאלה מקצועית, האם הבדיקה הזאת הפולשנית והחודרנית והאינטימית והמאוד מאוד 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 אישי, האם הבדיקה הזאת היא עבירת מין? הוא אומר, חס ושלום, הקדשתי את חיי למטופלות, זה מה שאני עושה. אני מקבל עשרות על גבול המאות פניות ממטופלות ומטופלים שלו, דפי הפייסבוק שעוקבים אחרי שיטת הטיפול שלו, כוללים עשרות אלפי אנשים. הוא מומחה למחלה מאוד ארורה, מחלה שממררת חייו של אדם, הקרון, שהיא לא מחלת מעיים נקודתית. כן. ובעניין הזה הוא בנה לו שם והבנה והציל, אנשים כותבים לי, הוא הציל את הבת שלי, הוא הציל אותי. זה לא מרשה לו חס וחלילה לעשות איזושהי עבירה. אבל כשאנחנו מדברים... האם אתה יודע, מכיר, שמעת, על רופא אחר, מטפל אחר, שמשתמש בשיטות האלה של פרופסור לוין? שאלה טובה מאוד, והתשובה היא כן בריבוע. רק לאחרונה יש איזה פסק דין בארצות הברית בדיוק בעניין הזה, בגסטרואנטרולוגיה, או לא בדיוק בעניין הזה, על יד העניין הזה, שם זה דובר בילדים, הבנים. אבל מה שאני רוצה להגיד לך, זה שיש פה איזה ניסיון ראשוני להשטיח את השיח. לבוא ולהגיד, המומחים לא מאמין, זו שיטה שנויה במחלוקת, שב-2015 הוא חדל ממנה. ההתנגדות לשיטה הזאת היא לא מהיום, יש כבר מ-2010 או מלפני יש התנגדות לשיטה הזאת, הוא מאמין בה, הוא חושב שהיא יכולה לגרום לטובתו של אדם. אבל העולם שאנחנו חיים בו משתנה, והרבה דברים שאנחנו עשינו ב-2010 אנחנו לא עושים. אז אתה, אם אני מבין נכון את הקו שלך, ליאור אפשטיין, אם אני מבין נכון את קו ההגנה, אתה אומר, מדובר כאן לא יותר משיטה שנויה במחלוקת. וזה הסיפור. זה מקובל, יש במקרים נוספים, אבל אתה יודע, זה לא אונס, זאת אומרת, זה לא פגיעה מינית, אלא שיטה שונה במחלוקת. בשביל שזה יהיה אונס, זה צריך להתרחש במוחו. הרי הפעולה הפיזית, באופן מצחיק, הפעולה הפיזית, ככל שאפשר להגיד דבר מצחיק על אונס, הפעולה הפיזית היא אונס. אדם אחד חודר לאיבר אינטימי של אדם אחר. עכשיו, השאלה, אם זה לצורך רפואי, אז ברור שהחוק לא מגדיר את זה כאונס. ואם זה לצורך ביזוי ולצורך סיפוק מיני, אז זה נורא והיום, והחוק קורא לזה אונס, והעונש על זה עצום. עוד פעם, אני מפריד במישור תלונות. בתלונות האונס, אותם שתי תלונות, שעניינם אותה בדיקה אינטימית פולשנית,
הדבר הזה, הוא עומד כצוק איתן. אוקיי, ולמה לגבי הנשיקה? אותה, יש מתלוננת, עורך דין אפשטיין, יש מתלוננת שאומרת, הוא ניסה לנשק אותי. אז בוא נגיד, קשה לי להאמין שזה חלק מהטיפול. זה לא יכול להיות חלק מהטיפול, אני מכבד אותה, אני לא יכול להיכנס, אני לא יכול להיכנס לתחושות אישיות של אדם. אנחנו הישראלים, כמו שכולנו יודעים, יש בינינו איזושהי קרבה. זאת טענה, אנחנו לא יודעים אם זו תחושה, אם בן אדם בא לנשק, מטופלת. אני לא יכול לעזור, אבל בכבוד רב אני לא יכול לעזור. אם היה בא בן אדם למשטרה, והיה אומר, הרופא שלי חיבק אותי באופן אינטימי, אישי מדי, חיבק אותי, ואני מתלונן על זה, אז צריך לבדוק את זה, האם צריך לעצור, האם צריך לעשות את הפסטיבל הרס החיים הזה. הרי הטענה היחידה שאני צודק בה בטוח, זה שזה לא הזמן, הסקירה היא הזמן, הבדיקה היא הזמן, הנה, הוא ויתר על חיסיון, הוא ויתר על חיסוי שמו, על כל מיני תרגילים סנגוריאליים, הוא בא, התייצב בעיניים פקוחות בפני המצלמות, והוא אומר, בדרכי, הוא אומר לכל אחת מהמטופלות, לכבודך נעשו הדברים, תבררי את העשו. האם במסגרת חיים שלמים ב-20 שנה האחרונות, היו כל מיני התרחשויות אישיות מחוץ למרפאה? כן. זה לא בתוך השיח, שים לב למלכודת הזאת של הקולוסיאום האלקטרוני. אונס של ילדה בת 14 עוצר את התנועה במדינת ישראל. הוא לא עוצר את התנועה, לא, זה לא עוצר את התנועה, ליאור אפשטיין, זה פשוט מה שאתה אמרת, אונס של ילדה בת 14, זה בדיוק העניין, אי אפשר להתייחס לזה כמו שירה. אנחנו מדברים פה על אירוע קשוח, קשה. אני מחזק אותך, אבל אחרי שעניתי לך על האונס, וזה שכתוב בספר רפואי, אז אומרים, אולי הוא גם חיבק מישהי ביציאה מהמי... אני לא יודע להתמודד עם זה, אולי... נשק, אבל בסדר. זה המקרה שטוענים לאונס 14. טוב, ליאור אפשטיין, אנחנו נדבר מן הסתם בפרשייה הזו. בהמשך. כן, זה לא רק... עתיד עוד מילה ברשותך. זה לא רק פרשייה, זה נוגע למערכת היחסים שלנו עם מוסד הרפואה. אנחנו לא יכולים להיות במצב של אימה מרופאים, רופאים הם לא אויבים. אנחנו לא יכולים לייצר מצב שהכל פה זה אויבים. זה לא עניין של אויבים, זה עניין של נורמות ועניין של כללים ועניין של גבולות. אנחנו מקבלים את הנורמות. בעיקר גבולות, בעיקר גבולות, זה הכי חשוב. אנחנו מקבלים, לא את בית המעצר, אז לא את דרך ההתנהלות, בטח שאנחנו מקבלים את הנורמות. כן, טוב. האם אתה מקבל את זה על מראש? עורך דין אפשטיין, אנחנו נסתפק. גם בעניין הזה הדיבור צריך... אנחנו נסתפק בדברים האלה כי אנחנו חייבים להמשיך, אבל אני מבטיח שנמשיך לדבר איתך. תודה רבה.